היום אני מפנה כמה דקות בשביל לגלות לכם כמה סודות שיוכלו לעזור לנו בזמן מלחמה להמשיך עלינו רחמים וחסדים מגולים. בהצלחה לכולם. שלום, רוצות. אז אני אתחיל בזה. אני אקרא לכם משהו קצר מהספר בזאת אני בוטח. אחרי ההקדמה שאני עכשיו אדבר, אתם מוזמנות לצפות בשיעור שמסרתי במכון טל. השיעור הזה הוא בעצם חלק קטן מהסדנה שאני מעבירה, מחלק שנקרא מפתח הלב. כי בעצם עכשיו כל אחת מאיתנו כמעט, כן, מתמודדת עם התחושה של הפחד. יש הרבה שמרגישות חרדה, הזעקות וכל המצב הזה כמובן, בפרט תושבי הדרום, אלה שבאר טוביה ואשקלון ובאר שבע וגן יבנה. קודם כל תדעו שאנחנו איתכם, כולנו איתכם, גם מי שלא גר שם, הלב שלנו, של עם ישראל, זה לב אחד. אנחנו מרגישים ביחד את הצער, מרגישים ביחד את הקושי, בוודאי שלא בפועל כמו של להיות שם במקום, אבל אנחנו באמת איתכם מתפללים ומנסים לעשות מה שיותר בשביל שהחסדים של הקדוש ברוך הוא יהיו יותר נגלים כלפינו. אז לכל מי שנמצאת עכשיו תחת הזעקות והקולות של הגרדים מלמעלה, זה במיוחד, במיוחד אני מקדישה את זה עבורכן, וכמובן גם בשביל כל אחת ואחת, תלמידות שלי מהשיעורים, גם שהם כאלה שלא גרות ממש באזורים האלה, הרגישו הבדל מאוד מאוד גדול אחרי השיעור, ואפילו שהם שמעו ברדיו הזקה, אז יכלו לשמוע את זה מתוך מקום אחר, וזאת המטרה שלי ממש בדקות הקטנות האלה שעכשיו אני אתן לכם כמה עצות מעשיות, איך לצאת מהפחד, איך להתחבר לקדוש ברוך הוא, איך להבין בכלל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אז קודם כל באמת דברים נפלאים שכותב השפת אמת, שימו לב מה המסר בשבילנו, מביא השפת אמת, לפי גודל האמונה, דהיינו הדבקות באמונה, ריבוי המחשבות והערעור הלב באמונה, כן תגדל ותתגלה השגחת השם בעולם עד כדי שינוי הטבע. קודם כל, הוא נותן לנו פה כלי אדיר שיכול לעזור לנו בזמן אמת, ויש פה סוד אמת. סוד גדול שאומרים על הקדוש ברוך הוא שהוא כל אמונה, זה אחד משמות השם, כל אמונה. מה זאת אומרת? שאלוקותו של הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם כפי האמונה שנמצאת בבני האדם. שימו לב, זה דבר כל כך חזק. כל אחת מאיתנו יכולה להיכנס לתוך מעגל ההשפעה, לא להיות רק בתוך מעגל של דאגה ופחדים ודמיונות, אלא להיכנס לתוך מעגל ההשפעה ולהשפיע על הנהגת השם בבריאה. כל אמונה, זאת אומרת שהאלוקות של הקדוש ברוך הוא, ההשגחה שלו, מתגלה בעולם הזה כפי האמונה שנמצאת בלב שלנו, בבני האדם. יש פה כמובן מסר ברור בשביל כולנו, שהקדוש ברוך הוא בעצם בוחן אותנו, בוחן את האמונה שלנו, והמצב הזה קורא לכל אחת מאיתנו לחזק את הלב עוד יותר במדרגת האמונה. לא משנה לאיזה דרגת אמונה הגעת כבר עכשיו, עדיין אפשר להמשיך עוד ולהגיע לרובדים יותר עמוקים עד שנגיע לאמונה ממש חושית. מה זאת אומרת אמונה חושית? שזה המטרה שאני בעצם מציבה בכל סדנה שאני מעבירה, המטרה של האמונה החושית, שאנחנו נצליח לחוש באיברים את נוכחות בורא עולם. מצב של חרדה לדוגמה, הוא מצב בדיוק הפוך, שהגוף מרגיש את החרדה, שהגוף מרגיש את הרעד, נשימות קצרות וכל התסמינים. זאת אומרת שלא הפנמנו ברובד של הגוף את הנוכחות של בורא עולם. וזה קורה לנו, המצב הזה הוא פשוט קורה לנו לעבודה מאוד מאוד חזקה על מידת האמונה והביטחון. בשיעור שאתם תראו בהמשך, אתם תראו שדיברתי על הנושא של פחד, כי כמו שאמרתי, זה המידה שעולה לכולנו עכשיו, ופחד זה בעצם נובע מדמיון שלילי עתידי, שאדם בעצם מדמיין תמונה דמיונית שהיא שלילית ומאמין בה, זה יוצר את הפחד או במקרה היותר גרוע את החרדה, שאדם כבר ממש מאמין לגמרי בתמונה הזו, הוא מרגיש את החרדה בתוך כל הגוף שלו, והפתרון היחיד שיכול לעזור לנו במקרה הזה עכשיו,
זה באמת להתחזק במידת האמונה והביטחון, למרות שדיברתי גם בשיעור על הנושא של הפחד החיובי, שבעצם המטרה שלו זה דחף, המטרה של הפחד בשורש זה לדחוף אותנו להיות קרובות אל הקדוש ברוך הוא. ברגע שהפחד לא מאוזן, הוא יוצא מהאיזון שלו, הפחד גורם לריחוק וניתוק מהקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכות לדעת שיש לנו אחריות לכל אחת מאיתנו, ללא יוצא מן הכלל, לא משנה איפה אנחנו גרות, בארץ ובעולם, כל יהודי, כל יהודייה, יש לנו אחריות עצומה למשוך הנהגה על טבעית של הקדוש ברוך הוא, על עם ישראל, או חלילה לגרום להסתר פנים. וכמו כמו שאמרנו משפת אמת, כל אמונה, שאלוקותו יתברך, השגחתו, החסדים שלו, מתגלים בעולם הזה, כפי האמונה שנמצאת בלב שלנו, כפי האמונה שנמצאת בבני האדם. וכמו כן, כל מעשה הוא באמונה. מה זאת אומרת? שקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם לפי האמונה שנמצאת בעולם. אוקיי? והניסיון שכרגע כולנו מצויים בו, הוא בעצם בא לגלות את פנימיות הלב שלנו. כל ניסיון מגלה לנו את המדרגה שלנו באמונה. אנחנו יכולות, הניסיון הוא כמו מראה, הוא מפגיש אותנו, יכולות ממש להיפגש עם המדרגה של הלב שלנו עכשיו. איפה הלב שלי נמצא עכשיו? כל אחת יכולה לשאול את עצמה, האם הלב שלי עכשיו מדובק בהשגחת השם, או הלב שלי עם כל מיני שמועות שאני שומעת בחדשות, וכל מיני מקרים, ותמונות מזעזעות שאני רואה. איפה הלב שלי נמצא? זה משהו שצריך לקחת עליו אחריות. האחריות האדירה שיש לכל אחת מאיתנו, האם להתקרב לקדוש ברוך הוא דרך המצב הזה, או חלילה להתרחק ממנו. והבחירה הזאת היא בחירה מאוד גורלית, כי היא מושכת השפעות של חסדים, או חלילה דינים, על עם ישראל, ויש לנו כוח בהחלט למשוך חסדים. כמו וכתוב שהקדוש ברוך הוא תמיד מחיה את הכל, אבל יש שני אפשרויות, או שהקדוש ברוך הוא בעצם מנהיג את העולם על ידי צמצומים, דינים, צרות וכל מיני חלילה בשורות קשות, או שההנהגה מהקדוש ברוך הוא היא בלי התלבשות של טבע, זאת אומרת שהוא, כן, דוגמה שבאמת הגרדים האלה יורדים בכל מיני אזורים פתוחים ולא פוגעים באף אחד, זה משהו שהוא על טבעי. אז על זה אנחנו, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שכל דבר כזה שהאויבים שלנו מיירטים כלפינו לא יפגע בנו. וכדי שנגיע למצב הזה שכל אחת מאיתנו תשפיע לגמרי, תשפיע באופן ממש חזק על הנהגת הקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו צריכות לעבוד מאוד מאוד חזק על האמונה. וכמו שאמרנו, מהשפת אמת, כי לפי גודל האמונה, היינו הדבקות באמונה. אנחנו לא מדברים רק על אמונה של השכל, אני מאמינה שיש בורא לעולם, זה גם מצוין. אנחנו רוצים להגיע לדבקות האמונה, המצב הזה קורה לנו, לכל אחת מאיתנו להגיע למצב יותר גבוה באמונה, של דבקות באמונה. זאת אומרת, ריבוי מחשבות והרהור הלב באמונה. מה שאנחנו צריכות לעשות כל היום, במקום להרער בחדשות, במקום לפתוח עיתונים, במקום לחפש אחרי כל מיני בשורות, העבודה של כל אחת מאיתנו זה לפתוח ספרים של אמונה, לשנן פסוקים של אמונה. להתחבר לקדוש ברוך הוא בתפילה. אנחנו צריכות לנצל כל רגע כדי להמתיק דינים מעל עם ישראל. אז ריבוי מחשבות ויראו הלב באמונה. ככל שכל אחת מאיתנו תהרהר באמונה ותבקש גם מכל בני הבית שלה להתחבר לאמונה, לדבר אמונה, כך תגדל ותתגלה השגחת השם בעולם עד כדי שינוי הטבע. הקדוש ברוך הוא רוצה להתנהג איתנו בהנהגה ניסית. הוא רוצה למשוך עלינו ניסים וישועות וחסדים, אבל זה תלוי בנו. אז העניין הזה גם, כמו שהוא כותב פה, בפרטיות לכל אחד ואחד, וגם בכלליות. זאת אומרת, ככל שכל אחד מאמין בקדוש ברוך הוא, ככה גם הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בהנהגה ניסית ועל טבעית בחיים הספציפיים שלו. וכמובן, מדובר גם על הנהגה כללית על כל עם ישראל. באמת, השגחת הבורא יתברך בעולם הוא כפי האמונה, והרשעים שאין מאמינים נמסרו לטבע בלבד. אנחנו לא רוצות להימסר לטבע, אנחנו לא רוצות להימסר בידי האויבים שלנו. אנחנו רוצות להיות רק בידיים המרחמות של בורא עולם. ובני ישראל, כפי האמונה שבהם, משתנה להם הטבע. כעניין אין מזל בישראל, אין מקרה ואין מזל בישראל. אז אנחנו באמת רוצות להתחבר לעניין הזה. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מרגישות שהקדוש ברוך הוא המבטח שלנו, כפי הביטחון הזה שאנחנו ממש נכסה תחת הביטחון הזה, אז ככה באמת מובטח לנו. כמו שכתוב, במידה שאדם מודד, מודדים לו.
אוקיי? כי בוודאי השם יתברך מלוא כל הארץ כבודו, בוודאי שהקדוש ברוך הוא עכשיו ממלא את כל הארץ, והשכינה נמצאת בכל מקום. אבל יש מצב של הסתר פנים, שלא רואים את ההשגחה שלו. ואז בעצם אנחנו, והכל נמצא בתוך הטבע, בתוך הסתר, ואנחנו רוצות למשוך את ההשגחה הגלויה, את הניסים, את החסדים. איך אנחנו עושים את זה? במידה שאדם עודד מודדים לו. ככל שאנחנו מאמינות יותר בקדוש ברוך הוא, בהשגחה שלו, משננות פסוקים של אמונה, אז אפשר למשוך לעצמנו השגחה אדירה. כי הדיבור בו יתברך, מושגח ממנו, ולא יניחנו למקרים. וכאשר שר ממנו הדבקות, שר ממנו השגחתו יתברך, זה מהחסיד היעבץ, כמו שכתוב, הלו על כי אין אלוקיי בקרבי מצאוני הרעות האלה. זאת אומרת, מה הוא מסביר פה? שבעצם הפורניות והעונש מגיעים, כבעצם הפורניות מגיעים כעונש על הכפירה, על החוסר אמונה שיש לנו בלב. ואנחנו רוצות כמובן לפתור את המלחמה הזאת בשורש, לא רק באופן השטחי. אז מה שדיברנו, נשים יקרות, זה שכפי אמונה של האדם, ככה מתנהג עמו הבורא יתברך. כמו שכתוב בחובת הלבות, שזה מדרגה שמינית בביטחון, שבאמת הביטחון בהשגחתו יתברך יהיה ברור, ברור, ברור לאדם, שגם האמונה שלנו תהיה מאוד מאוד חזקה בטוב השם, לא רק בהשגחה שלו, שהשגחתו היא בוודאי לטובה, כמו שהוא מביא, חובת הלבבות, יבטח בשם השם צור תמים פועלו, כי הוא הפועל הכל, צופה ומביט עד סוף התכלית הכל. וזה באמת האמונה שיכולה גם לעזור לנו לצאת מהמצוקה הפנימית שלנו, שאנחנו נאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא פועל אמת ואמונה, ובו יתברך הטוב הגנוז, כי מאיתו לא תצא הרעות, למרות שאנחנו רואות רעות, למרות שאנחנו שומעות מקרים קשים, העבודה שלנו זה להתחבר לטוב השם, שהוא זה שמחיה, הוא זה שנמצא בתוך פנימיות כל המקרים, למרות שהעין שלנו לא משיגה את הדבר הזה. צריך להאמין בהשגחה פרטית מאיתו יתברך על כל מה שבעולם, קטן וגדול, שאין דבר בלתו. ועל ידי ביטחון כזה, שהוא אמונה בהשגחתו יתברך בבירור, פעילתו אמת ואמונה, הדבר הזה בעצם גורם להגיע למקור הברכות, משם מתברך ומשפיע, שפע עצום לעם ישראל. לכן, מה שאמרנו, בדרך האמונה של האדם וההסתכלות שלו בהשגחה הפרטית, ככה הוא ממשיך על עצמו השגחתו, אם הוא מאמין בהשגחה בפרטיות, הוא מושגח בפרטיות, אוקיי? זה סוד אדיר. זה סוד אדיר שיכול לעזור לכל אחת מאיתנו עכשיו, בזמן של צרה. ככל שכל אחת תאמין יותר בהשגחת הבורא, תשגיח יותר על מעשיו, ככה היא תהיה יותר מושגחת בפרטיות. עד נוקפץ בו ממש הוא מיתו יתברך, זאת אומרת, אם הוא ממש משגיח הזה שאפילו את האצבע שלו הוא מזיז בכוח השם יתברך. אם הוא מסיר את, את המחשבות מההשגחה, אז בעצם הוא לצערנו הוא לפעמים מגיע למצב שהדינים יכולים לשלוט בו. אז זה בעצם ההצעה שלנו, וזה הבקשה של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, מכל אחת מאיתנו. בואו נתחזק בהשגחה פרטית. אני רוצה באמת להקריא לכם גם ממאמר השגחה פרטית משומר אמונים. דבר קטן שהוא באמת, הוא אוצר אדיר. נחזור לענייננו, כי המדבקים תמיד באמונת השגחת הבורא, מושגחים יותר בהשגחה פרטית. אני ממש מדלגת. אבל מה שהוא מביא פה, המדבק בזאת האמונה של השגחת הבורא, משתלם לו מידה במידה שמושגח גם כן בהשגחה העליונה. יותר מצדיק אפילו, שכמו שהוא משגיח על מעשה השם, הוא אומר, הכל בעצם זה בורא עולם, ככה משגיחים עליו, הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם כצל, ומי שהולך עם האמונה של ההשגחה הפרטית, הקדוש ברוך הוא השגחתו עליו בכל פרט, בהשגחה של פנים, כדרך צדיקים. כל אחת יכולה להמשיך על עצמה עכשיו, הנהגה כזאת ניסית, שזה נקרא הנהגה בהשגחה של פנים, כאילו כמו שאמא מביטה על התינוק שלה, והוא לא מסירה את מבטה ממנו. כך ממש לגרום שקדוש ברוך הוא יאיר אלינו פנים, ולא עוד, האיש הזה שמאמין באמונה, בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר, גורם לעורר עין הפיק חילאה, שהקדוש ברוך הוא יתנהג בעין פקוחה עליונה על כל העולם במידת הרחמים, וגורם להמתיק דין וגבורות הרבה מישראל, ולעורר רחמים רבים וחסדים גדולים. אשרי חלקו של האדם שמרגיל את עצמו באמונה של השגחה פרטית, שנעשים על ידו ניסים ונפלאות הרבה. אז ממש בפועל עכשיו, אנחנו רוצות לרדת למעשה, נגיד שבאמת למי שיש הזקה, ועכשיו אנחנו שומעות את ההזקה, מה אנחנו רואות לעשות? ההשתדלות הגשמית, להיכנס לממד או למקלט, ההשתדלות הפנימית, הרוחנית, אני בידיים המרחמות של בורא עולם. אין שום מקרה בעולם, והקדוש ברוך הוא זה
שהוא משגיח עליי, הוא ששולט עליי, אין שום כוח בעולם מלבדו, וככה מביא גם את הסגולה הנפש החיים, הוא באמת, הוא עניין גדול וסגולה נפלאה, להסיר ולבטל מעליו כל דינים, ורצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט בו, שאף גרד לא יכול להגיע אליו, ולא יעשו רושם כלל, שאדם קובע בליבו לומר, הקביעה היא בלב, זה עבודה שבלב, הלא השם הוא אלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך, אין גרדים ואין שום טילים ואין ערבים, אין עוד מלבדו יתברך, שום כוח בעולם, וכל העולמות כולם מלאים רק אחדותו הפשוט יתברך שמו, הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח על שום כוח ורצון בעולם, ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא, כן יספיקו יתברך בידו שממילא יתבטלו מעליו כל הדינים בעולם ולא יוכלו לפעול שום דבר כלל. אז יש את ההשתדלות הגשמית, ללכת למקלט, ללכת לממד, ההשתדלות האמיתית, הפנימית, היא לשים את עצמי, למסור את עצמי ביד השגחתו יתברך, בידיים הרחמות והאוהבות של בורא עולם, להרגיש בתוך הלב רק את בורא עולם. לפנות, הפנייה הפנימית שלנו צריכה להיות לא לרדיו ולא לשום דבר, אמנם אנחנו מדליקים, כן, אנחנו מביאים להדליק את הרדיו מצד ההשתדלות, אבל בלב הפנייה צריכה להיות לבורא עולם. בלב התפילה צריכה להיות ב-100% לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול לעזור לנו, רק אתה באמת יכול להשגיח עלינו. ואז על ידי הניסיון הזה, אנחנו כל אחת מאיתנו תגדל באמונה והשגחה הפרטית, ועד זה תשנה, כל אחת מאיתנו תהיה שליחה, להעביר רחמים לעם ישראל ולהמתיק מעל עם ישראל את הדינים. שנזכה כולנו לבשורות טובות, נשים יקרות, אני שולחת לכם חומר להתמודדות עם פחד, אמרתי זה חומר שבעצם הוא חומר מתוך הסדנה, שבדרך כלל זה רק למנויות, אנחנו מאפשרות את זה עכשיו לכל מי שזקוקה לעזרה הזאת, תשתמשו בחומרים האלה, אתם מוזמנות לכתוב לי מי שרוצה למייל שמפורסם levor20@gmail.com, ושנזכה כולנו באמת לבשורות טובות, לאהבה, לאחדות, לקשר עם בורא עולם, וכמובן להתחזק באמונה והשגחה הפרטית. אוהבת אתכן ומאחלת לכן את כל הטוב שבעולם.